בעזרת השם נעשה ונצליח היום בסייעתא דשמיא, נלמד כרגלנו בקודש קצת דברי תורה, קצת דברים להחיות את הנשמה, להחיות את הגוף. התורה לא רק מחיית הנשמה, היא גם מחיית את הגוף. הגמרא אומרת במסכת מועד קטן בדף כ"ח עמוד א', מספר על פטירה של הרבה אמוראים, איך היה הרגעים האחרונים. בין האמוראים מספרת על רב חסדא. רב חסדא היה גאון גדול, היה קודש קודשים. מספרת הגמרא שרב חסדא לא אהב יחילה, דלא אהב שתיק פומה מגרסה. כל הזמן הוא לומד, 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 והשטן לא יכול להתקרב למי שלומד כל הזמן כבר. את זה למדנו ממסכת שבת, דף ל' עמוד ב', שזה בעצם מה שהיה אצל דוד המלך, שכל הזמן הוא היה לומד כל השבת, כיוון שהוא היה יודע שהוא ימות בשבת, שהקדוש ברוך הוא גילה לו, אז הוא היה לומד כל השבת. אז אותו דבר, רבי חייא, בלי לדעת באיזה יום, פשוט תלמיד חכם, כותבים תוספות במסכת סוטה בדף כ"א, דיבור המתחיל זה תלמיד חכם, שתלמיד חכם כל הזמן, לא הולך ארבע עמוד בלא תורה, כל הזמן עוסק בתורה תדיר בכל שעה ושעה. סתם תלמיד חכם, תורתו אומנותו, ולא הולך דלת עמוד בלי תורה. אז הייתה בעיה, איך היצר הרע שהוא השטן, הוא מלאך המוות, כמו שהגמרא אומרת בבבא בתרא דף ט"ז עמוד א', איך הוא מוציא לו את הנשמה? אז הוא הכיר את התרגיל מדוד המלך כבר. לעשות משהו עם העצים. סליק יטיף בארסא דברב, פקע, רזה ושתק ויחילה. הלך, ישב שם על העצים, פתאום העץ פקע, התפוצץ. נהיה רעש אדיר, פחד, מבהיל. באותו רגע הוא עצר לשנייה, זהו. לקח לו את נשמתו. זה רב חסדא. אבל למה הוא לא היה יכול לקחת לו בהתחלה? כי לא פסיק פומה מגרסה. סיפור שני מספר את הגמרא. רבי חייא לא הווה מצי למקרבלה. לא היה יכול להתקרב אליו. יום אחד ידמילה כעניה. התחפש לו כמו איזה עני. עת התריף הבבא דפק לו על הדלת. אמר לו, אתה יכול בבקשה להביא לי לחם? הוציאו לו. אמר לו, ולא קו מרחם מר העניה, אתה לא מרחם על העניים? אתה מרחם על העניים, אז למה על ההוא גברה, על השטן, עליי אתה לא מרחם, יש לי תפקיד להביא את הנשמה שלך. התגלה לו והיה נראה כשוט שוט של אש. אמצי לנפשי, רבי חייא הסכים. אמר לו, בסדר, זה התפקיד שלך, בבקשה. שאלה פשוטה. שתי שאלות פשוטות. שאלה ראשונה, למה לא כתוב על רבי חייא, לא הווה מצי למקרב לדלא הווה שתיק פומה מגרסה? שאלה שנייה, אצל רב חסדא כתוב לא הווה יחילה, הוא לא היה יכול עליו. אצל רבי חייא לא הווה מצי למקרבלה, לא יכול אפילו להתקרב. ואם כבר שאלנו את שתי השאלות, נשאל גם שאלה שלישית. למה את התרגיל שהוא עשה אצל דוד המלך ואצל רב חסדא, הוא לא עשה אצל רבי חייא? למה צריך, אתה רואה טקטיקה מצליחה. הרי רבי חייא היה לפני רב חסדא, אז הוא המשיך בתרגיל הזה. אז מה קרה? אצל רב חסדא צריך לבוא, מבקש ממנו אישור, חולה וחולה. זו השאלה. חשבתי בסייעתא דשמיא, אחר כך ראיתי שככה כתב גם בספר דומה לזה, ירח יעקב. סוויסה, זה השם של המחבר. על פי מה שהגמרא אומרת במסכת בבא מציע, בדף פ"י עמוד א', פ"י עמוד ב', וגם במסכת כתובות דף קג עמוד ב', על מעשה רבי חייא שהיה הולך ומזכה את הרבים, מלמד ילדים ממקום למקום, כל מקום היה בא לוקח שישה ילדים, מלמד כל ילד סדר אחד במשניות, אומר לו אחר כך תלמד את כולם, חמישה ילדים יותר קטנים מלמד אותם חמישה חומשי תורה, כל אחד ילמד את כולם. כבש את המקום הזה, כמה זמן לקח אפשר לדעת, שנה, שנתיים, אי אפשר לדעת. כבש את המקום, עובר הלאה למדינה הבאה, לעיר אחרת. עד כדי כך. והיינו דאמר רבי, אומרת הגמרא בכתובות קג עמוד ב', כמה גדולים מעשי חייא, כמה הם גדולים, שהיה בא ועוסק, לא רק שומר לעצמו. אז בעצם, כיוון שהוא היה מזכה את הרבים, אז
בכל מקום היו לומדים תורה בזכות מי? בזכות רבי חייא. בזכות רבי חייא. אז מגיע השטן, רוצה להתקרב אליו, אפילו אם רבי חייא לא לומד תורה באותו רגע, אבל מכוחו יש כל כך הרבה תורה, אז לא רב ומצי אפילו לא להתקרב אליו. יש לו כל כך הרבה מגננות, כל כך הרבה אנשים לומדים תורה באותו רגע, אז אפשר להתקרב אליו. לכן לא כתוב אצלו לא אבי יחילה. לכן לא כתוב אצלו שלא אבי מצי למקרא ואלה, כיוון דלא אבי שתיק פומה מגרסה. כי אפילו בזמנים שכן אבי שתיק פומה מגרסה, כשהוא יושן, כשהוא אוכל, היה לו נון סטופ תורה של התלמידים, שהוא זה שלוקח נפשות חכם, הוא זה שהציל אותם, הוא זה שהביא אותם לחיי עולם הבא. ולכן לא היה עוזר הפטנט הזה, או לשבת על הארז. לפוצץ את הארז, זה לא היה עוזר לו. כי אפילו אם רב חסדא היה מפסיק, הוא לא יכול. יש לו עוד תגבורת של אין ספור כוחות קדושה שבאים ומסיים בעדו. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא בדף ח עמוד ב', דורשת את הפסוק והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, פסוק בספר דניאל פרק י' ב' פסוק ג'. המשכילים אלו דיינים שדנים דין אמת לאמיתו, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד אלו גבאי צדקה. למה גבאי צדקה נחשבים מצדיקי הרבים? אומר שם רבנו גרשום שמעשין בני אדם ליתן צדקה ומצדיקין אותם. גבאי צדקה הם באים ומזכים את האדם. אתה יכול לבוא ולתרום לצדקה לאיזה מקום מסוים, לאיזה משהו מסוים. זאת אומרת, מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, זה כל סוג של מצווה שהאדם בא וגורם לשני לעשות. הרבה פעמים אנשים אומרים, תקשיב, לא נעים לי, מה, אני מבקש ממנו תרומה? יש פה איזה קלה יתומה, יש פה איזה בית מדרש, יש פה איזה כולל, יש פה איזה משפחות נזקקות, יש פה משהו, יש פה איזה ארגון וחשוב. הלו, אתה לא מבין, אתה עכשיו נהפך למזכי הרבים, ואתה בעצם גורם לו להזדקות יותר משהעשיר עושה עם העני, העני עושה עם העשיר. זה נקרא מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. פירוש שני, הגמרא מביאה שהמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, זה דיין שדן דין אמת לאמיתו, וגבאי צדקה, גם על הגבאי צדקה נאמר משכילים. מה המיוחדות בהשכלה שלהם? כיוון שהקרשי שם מסביר, הם משכילים לדעת מי באמת אני. צריך טקטיקה לבדוק, באמת אני, כמה מגיע לו, כמה נפשות, יש כאלה לא רוצים, צריך לעשות להם איזה שיטה, איך להביא להם בלי שיתביישו וכו' וכו'. ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד, אלו מלמדי תינוקות, כגון מן, כגון רב שמואל בר שילת, שרב שמואל בר שילת, המוסר את נפשו, כמו שהגמרא מספרת שמה, איזה מלמד הוא היה. כי פעם אחת רב ראה את רב שמואל בר שילת, שנמצא בגינה שלו. אמר לו, מה, עזבת את התלמידים? מה אתה עושה פה בגינה? אמר לו, לא, 13 שנה לא ביקרתי בגינה שלי הפרטית. ועכשיו אני יושב גם, וגם כשאני יושב אני חושב עליהם, איך אני יכול יותר להטיב איתם, איך אני יכול לבוא וללמד אותם, מה. זה המלמד. דרך אגב, רב שמואל בר שילת, כתוב בספרים שהוא מבני בניו של המן, שלימדו תורה בבני ברק. זה רב שמואל בר שילת. זהו, בא והיה מזכה הרבים הגדול, שעליו נאמר, מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. אז למדנו שזיכוי הרבים, זה לאו דווקא בדברים מסוימים, אלא בכל דבר שאדם בא וגורם ומזכה את הרבים, זוכה. לפני שנים קראתי סיפור בספר של הרב זילברשטיין, אחד מהספרים הרבים שלו, שהוא מספר שמה על יהודי אחד שבלילה הוא חולם, מגיע אליו איזה קיבוצניק, אומר לו שהוא נפטר, והוא מבקש שיעשה דברים לעילוי נשמתו. הוא מתעורר, לא מכיר את הקיבוצניק הזה, לא יודע מי הוא, לא מתייחס. למחרת עוד פעם אותו חלום, קיבוצניק, כובע טמבל, סנדלים תנכיות, ברמודה, הוא אומר לו שהוא נפטר, תעשה דברים לעילוי נשמתי. לא מתייחס. פעם שלישית, מגיע אליו, והוא כבר כועס. אומר לו, מי אתה? מה אתה רוצה ממני? למה באת אליי? איך אנחנו קשורים? לא מכיר אותך בכלל. כל זה אומר לו בחלום. אומר לו, אתה זוכר לפני שנים,
ביקשת ממני שאני אבוא אשלים לכם עניין. אני לא יודע בכלל, לא יהדות, לא דת, לא כלום, לא כלום, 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 כלום. הסכמתי לבוא למניין. באתי למניין, אני לא יודע אם הוא יצטרף בכלל או לא יצטרף. בפשטות הוא לא יצטרף למניין. אבל אני הצטרפתי. אומר, על הזכות הזאת שבאתי והסכמתי מן השמיים, הסכימו לי לבוא אליך בחלום לבקש ממך שאתה תנסה לעשות כמה שיותר לתיקון נשמתי. שזה כולל להחזיר בתשובת הילדים, לנסות לעשות מהמשפחה, כל מה שאפשר. זה הזכות שהוא קיבל. על הדבר הזה שהוא לפחות בא לעשות משהו מסוים. זה מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ואין. אבל מה צריך לדעת את הנקודה הזאת? הרבה פעמים בן אדם נסחף עם הנושא הזה של זיכוי הרבים, ומגיעים אליו הרבה גויים שלהרבה מתוכם צריך להיזהר, לא לנסות לזכות אותם, כי הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, דף ד' עמוד א', אמר רב יהודה אמרה, ויתמה רבי יהושע בן לוי, מפני מה נענש דניאל? מפני שהשיא עצה לנבוכדנצר. נבוכדנצר ראה בחלומו איך הוא נאבד מן העולם, אז הוא הציע לו, אמר לו, תפרנס, תעניים, וזה יעזור לך. זה מה שהפסוק אומר בספר דניאל, פרק ד' פסוק כ"ד, להן מלכה מלכי, ישפר עלך וחתך בצדקה פרוק, ואבייתך במחן עניים, הן תעברך לשלוותך. אם אתה תבוא ותתמוך בעניים וכו' וכו', ובאמת זה מה שעזר לנבוכדנצר, שאחרי 12 חודשים, רק אז הוא נענש, שהוא הפסיק עם זה. והגמרא השפעה ושואלת, ודניאל מנלן דיאנש. אז הגמרא מביאה שתי דברים. אחד, ותקרא אסתר להתך שחתכו מגדולתו, למאן דאמר שהתך זה דניאל. אבל למאן דאמר שהתך שכל דברי מלכות נחתכים על פיו, שזרקו אותו לגובה האריות. למה זרקו את דניאל? למה הצליחה העלילה לבוא ולתפוס? על דניאל, מי שיקרא את ספר הדניאל יראה שזה בעצם היה על זה שהאויבים רצו לזרוק אותו מכיוון שהוא היה יותר מדי מוצלח, קינו בו, אז באו וגזרו גזרה שאף אחד לא התפלל, ודניאל כן היה מתפלל. זה מה שאני, אתה נראה הסיבה הטבעית. אבל הסיבה האמיתית היא מכיוון שהיה עליו את הכתרוג הזה. הכתרוג הזה בא ותפס לו מכיוון שהוא בא ועזר למי שלא היה ראוי לבוא לעזור לו. אפילו לא בנושא הזה של זיכוי הרבים. לכן כל אדם צריך לבוא ולהתפלל על לבוא ולזכות בנקודה הזאת לבני אדם מעוגנים, לבוא ולהחזיר אותם בתשובה. כמו שהגמרא אומרת שאפילו בנושא הצדקה רמיהו התפלל על אנשי הענתות. אך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים, שלא יבואו ויצאו מתוך הבעיות שלהם, הכתרוגים שלהם, על ידי מעשה הצדקה. מעשה הוויה, מעשה הצדקה שלום, הכוח של הצדקה לשים שלום בעולם, כוח של הצדקה לבוא ולהציל אנשים ממוות, ועוד ועוד. כל הדברים הללו יתפלל ירמיה שלא, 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 שלא יהיה. אז גם האדם צריך לבוא ולהתפלל שיזכה לזכות את הרבים שבאמת יש להם את הזכות הגדולה, לבוא ולהתחזק, לבוא ולחזור בתשובה. כי הרבה פעמים בן אדם יכול לטרוח, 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 ובסוף, לא רק שהוא לא מצליח, אלא מתברר שבדברים שהוא הצליח, הם לא בעצם הדברים שהכי טובים לבוא ולעשות. לדוגמה, יש בן אדם שרוצה לבוא ולזכות את עם ישראל בכל מיני מצוות נדירות. מצוין, הוא שם שלט שהוא עושה פדיון הבן, הוא שם שלט שהוא עושה פדיון פטר חמור, הוא שם שלט שהוא עושה מצוות שילוח הקן. הציפייה שלו, שיבואו אנשים לזכות במצווה. אבל בסוף מגיעים אליו קבוצה של אברכים שביטלו כמה שעות תורה בשביל לבוא ולזכות בדבר הזה. חבל. בזמן הזה של הנסיעות, הפסדתם כמה שעות של תורה. אז חבל. אם היית מביא מישהו שלא לומד תורה, אז הכית אותו במצווה. מישהו שרואה טלוויזיה, אשריך ואשר חלקך. מישהו שבמקום לריב עם אשתו, בא להפריח את היונה. מצוין. אבל אם מישהו במקום לבוא וללמוד 4 שעות, 5 שעות תורה, הוא בא אליך, נסע אליך עד הגולן, נסע ונסע ונסע בשביל מה? בשביל שהרב שלו יעשה שילוח הקן, וגם הוא בכלל לא עושה, או בשביל שהוא יעשה, זה חבל. אתה יבוא מחשב כל אדם, הפסד מצווה, שכר מצווה, כנגד שכרה,
והפסד מצווה כנגד הפסדה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. כל אדם, אדם צריך לחשוב כל הזמן, מה אני עושה בזמנים הללו, מה אני יכול, איך אני יכול. כשבן אדם יבוא ויחשוב בדבר הזה, גם כשהוא יבוא ויזכה את הרבים, הוא ידע איך ובמה. ובנקודה הזאת האדם צריך לדעת לא רק איך לזכות הרבים, גם איך לזכות את עצמו. לזכור תמיד איך הוא יכול לבוא ולזכות את עצמו בצורה הטובה ביותר. ולזכור את מה שחזל אמרו, תלמוד תורה כנגד כולם, במשנה בפאה פרק א', משנה א', וזה גם בירושלמי בפאה, בפרק א', הלכה א', ששם כתוב בירושלמי שכל המצוות שבתורה לא ישבו אפילו לא לדיבור אחד של התורה. אז לכן תמיד שיש לאדם איזה ספק, שב, תלמד, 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 זה בוודאי יבוא ויגרום לך זכויות גדולות מאוד. מקסימום בשמיים ישאלו אותך, למה לא הלכת לעשות המצווה? יש לך הסבר. שב אל תעשה עדיף, למדתי תורה. אבל האדם שהולך לבוא ולעשות איזה מצווה נדירה, למה ביטלת 4-5 שעות? במיוחד שהמצווה הזאת, לא תמיד אתה עושה אותה, מצווה שאפשר לעשות אותה על ידי אחרים, ועוד ועוד. השם זכינו בעזרת השם להגדיל תורה ולהדירה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הגדילו תורה לאדירה, אמן ואמן.